דניאל! דניאלי! שלום! רגע, למה אותה לא באה? סליחה? אולי ישנה. אולי לא התעוררה. מריקי, שלום. מפרנסות. זהו, זה היה גם יום הולדת. מה, אתם יותר ממני ומאסי? אנחנו אחד, איך זה יכול להיות? אין מצב. דניאל, בהתלהבות. חושב שהוא בג'ימבורי אינת? חושב. יורי, אתה רוצה את הספר שלך? אתה לא רק ניסה. אתה לא רק ניסה. אתה לא רק ניסה. אוי! זרוק מהפינה. אוי!